ערב טוב! מה העניינים? וואי, כמה זמן לא היינו, פרק 17. איי איי איי, איפה הייתם? מה עשיתם? אני הייתי עסוק קצת. עסוק מדי. עסוק יתר על המידה. כן. לא בגלל חוק הלאום, לא בגלל חוק הלאום, חייב לציין, עוד שגם הערפדים לא נכללים תחת סעיף השוויון של חוק הלאום, וזאת בעיה גדולה לערפדים, הם יהיו אזרחים סוג ב', וזו בעיה גדולה מאוד, שהערפדים יהיו אזרחים מסוג ב', לפי חוק הלאום, וזו בעיה, כן, אז מה? גם לערפדים מגיע שוויון. מה לעשות? כן. אוקיי. אז הנה אנחנו כבר מתחילים לשחק. מי שמצטרף אלינו, אל תשכחו להגיד היי בצ'אט, שאני אראה. הנה לידור, מה שלומך לידור מזרחי? אם אני יכול להסביר לך, כי לא ראית את הפרקים הראשונים. טוב, אז ככה, בקצרצרה. אנחנו דוקטור רייד. דוקטור רייד הוא קודם כל דוקטור, רופא. אבל, הנה זה, אלה אנחנו. דוקטור רייד, איזה חתיכו. אבל אנחנו לא סתם דוקטור, אנחנו דוקטור שגילה שהוא ערפד. אקון, ליתר דיוק. ובתור ערפדים שזה עתה גילו שהם ערפדים, אנחנו יצאנו לגלות איך בדיוק הפכנו לערפד ולמה ומאיפה זה בא. אנחנו נתקלים בדרך באנשים, אנחנו בלונדון, השנה 1918, מלחמת העולם הראשונה. ואנחנו יוצאים להרפתקה לגלות מי בדיוק נשך את דוקטור רייד ולמה. כן? ולמה יש גופות בכל מקום, כמו הגופה הזאת למשל. חמור מאוד. אוקיי, בוא נראה מה יש פה. קצת כסף, תמיד טוב נחמד למצוא כסף. ובוא נראה. אז יש לנו ככה, יש לנו את מפת העיר. אוקיי, כמו שאתה יכול לראות, אנחנו נמצאים פה באחד המחבואים שלנו. ומפת העיר מחולקת לחלקים. יש את האזור הזה, הדרומי, יש את האזור של הדוקס המערבי והדוקס המרכזי, ואזור בית החולים, ואזור הווסט אנד, ואזור ווייטשאפל. אלה אזורים כמובן בלונדון, ואנחנו צריכים להסתובב ולהגיע לכל מיני מקומות. כרגע אנחנו כאן. כל אחד מהאזורים האלה יש אוכלוסייה. למשל זה באזור הדוקס. אז יש פה אנשים, כמו שאתה רואה, חלקם בריאים או מחלימים, כי אנחנו רופאים יכולים להחלים אותם, להבריא אותם, וחלקם חולים, ואם אנחנו לא נגיע אליהם בזמן, הם ימותו. כל האנשים האלה מכילים רמזים. אם אנחנו נגיע אליהם בזמן, נצליח להוציא מהם את הרמזים ולהתקדם בסיפור. אם לא נגיע אליהם, הרמזים שלהם ימותו איתם. כדי להתקדם בסיפור, אנחנו יכולים לנשוך, אנחנו יכולים להרוג, אנחנו יכולים לרפא, לעשות משימות. הנה למשל, אלה המשימות של אזור הדוקס, אלה המשימות של אזור בית החולים, אלה המשימות של אזור ווייטשאפל, ואלה המשימות באזור של הווסט אנד, שאנחנו רק התחלנו אותו, האזור הרביעי, שכמו שאתה רואה, רק משימה אחת הספקתי, שאר המשימות פתוחות עדיין. אנחנו מקבלים רמזים, אנחנו מוצאים ציוד ונשקים, אנחנו יודעים לייצר תרופות מהציוד, הנשקים וכל החומרים שאנחנו מוצאים. עם הציוד אנחנו יכולים לייצר כל מיני בוסטרים כאלה, כמו הסרומים והטיפולים כדי לרפא את האנשים. אנחנו מוצאים כל מיני אביזורים, יכולים למכור אותם או לייצר מהם חומרים אחרים. אנחנו מוצאים מפתחות וספרים ורמזים וכן הלאה, וכל הדברים האלה מקדמים אותנו במשחק. על כל דבר כזה מקבלים XP, בסופו של דבר את ה-XP אפשר להמיר בלילה, כשהערפד, אתה יודע, הוא לא מסתובב ביום בחוץ, השמש תשרוף אותו.
אז אנחנו יכולים בלילה ללכת לישון פה במיטה, במחבוא שלנו, כאן. ואז אנחנו יכולים לשדרג. אבל אם אנחנו משדרגים והופכים להיות ערפדים הרבה יותר, אלן שלב קם. אם אנחנו הופכים להיות ערפדים יותר חזקים, יש לזה מחיר כבד. העיר משתנה, אנשים מתים, מחלות משתוללות, אחברושים מטיילים ברחוב. הנה אחברוש. רגע. נמשוך אותו. I have this thirst for אז blood. ככה, בואו נפציץ שנייה במפה שלנו. יש לנו פה חלק מהסטורי להגיע פה לשאדו קבינט. יש לנו פה את המשך הסיפור. ואנחנו צריכים למצוא את מר בחור הזה, ארצ'ר וודביד, שהוא חולה בעייפות. ולפני שאנחנו עוברים לשלב הבא, מאוד כדאי לרפא אותו, אחרת הוא כנראה ימות. אז שלב קם שלפי דעתי כבר היה פה קודם, יודע שאסור לתת לאנשים למות. אז אנחנו נלך להמשך הסיפור. המשך הסיפור נמצא בכיוון ההוא, אם אני זוכר נכון. בואו נראה. כן, בהחלט. נרוץ לנו פה. בואו נחליט היכן אנחנו נגיע. כדאי לנו ללכת לכאן. אוקיי, אז אנחנו בקצה החצר נרוץ שמאלה ואז צפונה, וננסה להגיע פה בווסט אנד. לראות מה צופן לנו העתיד בשאדו קבינט. שם אנחנו נציג את עצמנו למועדון האסקלון ונראה מה יקרה. קדימה. בריצה קלה דוקטורית בריצה קלה. אוקיי. קודם הסיכוי שיהיו פה רמזים הוא לא גבוה, אבל כדאי לפספס את הרמזים, צריך לראות שלא מתחבים רמזים. אוקיי, נכנסנו לווסט אנד, ועכשיו אנחנו צריכים, בואו נראה, בכיכר ימינה, דרך הבית הזה, ולצאת אל הרחוב, ואז שם על האסקלון קלאב. בואו נקווה שאין לנו איזה שהן מפלצות בדרך. אוקיי. הנה מזדקה. הנה המעבר. הופ, איזה הבחור. Good evening, old chap. Are you all right? I won't lie to you, Johnny. I'm not a well man. זה החבר שלנו, קלרנס ברוסלי. אנחנו כבר, כן, כבר טיפלנו בו. אין לנו לפי שום דבר. כן, השאלות שלו עדיין נעולות. אין לנו רמזים לגביו. אז אנחנו לא יכולים להתקדם בדיאלוג איתו, אז אנחנו... You need some rest, Clarence. כן, כן. You should try to sleep. בדיוק. אז הוא נעזור אותו כרגע, את קלרנס. החורונת הזאת גם דיברנו אותה, אין לנו יותר מה לחפש אצלה, ולפי דעתי פה נמצא אסקלון קלאב, בוא נראה. אכן. יפה. אז בוא נראה מה קורה פה. באסקלון קלאב. אוקיי, שימו לב. הזמן טוב לשתות מים. טוק טוק. יבוא. עשה לי משהו. Do you know where you are standing right now? In front of the Ascalon Club, I presume. The Ascalon Club only summons or ostracizes. What is your business tonight? Cool. Yeah. I received an invitation. I'm Dr. Jonathan Reed. Welcome to the Ascalon Club.
then Dr. Reed. Please proceed. Lord Redgrave is waiting on you upstairs. ככה הוא נותן לנו להסתובב לבד. אוקיי. בואו נסתכל קצת מסביב מה יש פה. יש לך הרגשה רעה לגביו? נראה בדיוק כמונו, יש לו גם עיניים אדומות. בוא נראה אם יש פה משהו שאפשר לקחת להם. שם איזה נצנוץ אני ראיתי. יש לנו פה בחור. There has been quite a battle here. כן. אתם רואים? תראו מה זה. תראו מה ראיית הערפד שלי. I'm sure the Ascalon Club has the money to replace the furniture. כן. תראו ברמה גבוהה אפשר... זה אותו כלום, הכל מלא דם פה. אוי אוי אוי. לא אכפת לך שאני מחטט לכם בארוניות, נכון? אפשר לדבר איתו אגב פנים. Welcome to the Ascalon Club, then Dr. Reed. זהו? Welcome to the Ascalon אמרת? Club, טוב, then אמר את Dr. זה. Reed. טוב, זה כל מה שהוא רוצה, לא רוצה לשתף איתנו פעולה, אין בעיה, אין בעיה. מה קורה פה? וואו! מה הלך פה? היה פה טבח קטן, דם בכל פינה. אבל אנחנו לא מפחדים מדם, אנחנו ערפדים. אוקיי, דלת. שלום. כן. הופה. מה? והנה אנחנו בחוץ. איפה אנחנו גם... אנחנו מצאנו את עצמנו... יש חצר לבניין הזה. אוקיי. חצר סודית. האם אפשר לחזור פנימה או שצריך ללכת שוב מסביב? לא, אפשר לחזור פנימה, איזה קטע. רמז, משהו? כלום? לא שום דבר. סתם כניסה אחורית לבניין. אוקיי? אפשר להתגנב. פנימה. אולי חוצה. קדימה. סידרו לכבודנו. אבל שאי אפשר לנגן. עוד גופות, עוד גופות. גופות וגופות. מה יש בחדר הזה? חדר עבודה של מישהו. תמונות של עץ. מסמכים, אבל אין רמזים. עוד דלת, אבל נעולה. בטח גם נצאת החוצה במחצר השנייה או משהו כזה. כן, הדלת שיוצאת פה החוצה. היא לא מעניינת. רמז משהו? כלום? כלום? טוב. קומה שנייה. מי החבר'ה פה? אני יודע. שומעים את תקתיק השעון. מכוון משהו עכשיו. 10:54. לא, לא מכוון. אוקיי. מה זה? נשק.
גוד דאגר. בוא נראה מה גוד דאגר נותן לנו. היה לנו גוד דאגר. היה לנו כלים כדי לשדרג. לא, אין לנו שום דבר, לא שווה לנו כלום. קצת כסף. הדלת נעולה. It's locked. לא אמר שמישהו מחכה לנו? אז הוא לא בצד הזה, הוא בצד השני. רגע. כן, כן, ראיתי את הדלת, שנייה, נבדוק עד הסוף, יש פה עוד איזה משהו. או! תראו מי פה. יש פה אנשים. שלום לכם. Good evening. מועדון ערפדים כזה. הם כבר יודעים שלפי חוק הלאום הם לא שווים. My good friends, if I may have your attention, behold our visitor, the good Dr. Reid, newborn of blood so pure and strong that even my friend Fergal Bansher was no match for him. Come forward, young Ekon, for we have so much to discuss. Wow. Welcome to the Ascalon Club, Dr. Reid. I am Lord Redgrave, Earl of Bristol and chairman of this exclusive association. Lord Redgrave. At last we meet. I've been eager to make your acquaintance. I've heard some astounding things about you. Please accept my condolences for your loss, Dr. Reid. Thank you, my lord. באת בול בזמן. Lady Ashbury expressed your wish to meet me. Yes. The lady has always been a useful acquaintance, though not always reliable. Is she a good friend of yours? שאלות, שאלות, שאלות. כן, נא לספר לו על הגברת. שהיא חברה? שהיא הייתה שימושית? או שאני מעריץ אותה? בוא נשאר ככה בעצם. Yes, she is. I may even say I admire her probity and her kindness. She has helped me since I was reborn. The centuries have taught me never to trust a woman completely, especially if she is a mortal. Too prone to emotions, if you ask me. Too fickle when it comes to important decisions. My lord, do not expect me to speak ill of Lady Ashbury. Of course not, and I praise your loyalty. Would you offer the same fidelity to the Empire? What do you mean? I speak of the Skull Plague that threatens London and the country. You have been on the front line in the East End, but the time has come to open up a second front here. The epidemic has escaped the quarantine. You have new cases of the outbreak. We don't know for certain, but we cannot allow the disease to threaten the prominent heads of Great Britain. Okay. מה אתם אומרים? שאל אותו, למה עכשיו? למה אני? למה הוא ידידותי? אני שאל אותו, למה הוא כל כך ידידותי? Why are you suddenly so friendly? The last time I met one of yours, he tried to kill me. Are you referring to Fergal? He was the most useful of servants, but he was just a servant. You, on the other hand, Doctor, proved yourself much more worthy.
You want me to find possible sources of the outbreak in the West End? Is that it? Ah, straight to the point, like all eager newborns. We shall have time to talk about all this, Dr. Reed, but first, I should like to get to know you better. Talk? Is that the only reason you asked me here? Well, no. I also wanted to meet the intriguing Ekon who made such a powerful progeny of his sister. You have not learned the name of your maker, am I correct? אוקיי, האם הוא מנסה לעקוץ אותנו, או שאנחנו צריכים לבטוח בו ככה מעט? אני לא עניין לך לגלות לו שאני לא יודע מי עצר אותי, או לתקוף אותו על זה שהוא דיבר על המשפחה שלי בקטע ארסי כזה. אל תדבר על המשפחה שלי, חבוב. נהיה ישרי, תמיד עוד. No, I haven't. Have no embarrassment, Dr. Reed. We all make mistakes. But whatever your lineage, you are definitely Ascalon material. What do you mean? I would like you to become a member of the Ascalon Club, and to serve me as such. הופה. הסכים להצטרף או לשאול שאלה קודם? או לשאול שאלה קודם. Before I accept, I have so many questions. Please ask. יפה. מה מטרת המועדון? What is the Ascalon Club's express purpose? We follow the credo of William Marshall, the greatest knight to ever lived. As was he, we are sworn to protect the British Empire. אוקיי, הם נשבעו להגן על האימפריה הבריטית. אוקיי. What does Ascalon mean? Ascalon was the lance wielded by St. George, glorious patron saint of England when he slew the dragon. And like that lance, we pierce the hearts of all our nation's enemies. Okay. William Marshall founded the Ascalon Club. Not exactly. William Marshall granted me immortality, and I founded the club a few years later. The good knight has been gone for so long. גילה לנו על המועדון קצת. מה חברות במועדון? What does it mean to be a member of the Ascalon Club? It means that you swear to protect the interests of the crown, that you become a loyal servant of the British Empire. זה לא נשמע רע. להיות מגן האימפריה הבריטית. Do you have any official recognition from the government? A charter from His Majesty the King? No. Of course, the Ascalon Club publicly supports the Empire, but the true nature of its members remains a secret. Okay. Am I supposed to follow orders? As founder and chairman of the club, I alone am entitled to make demands of our members, and I do appreciate obedience. אז הוא רוצה שאני אהיה השפוט שלה. I killed Fergal, who claimed to be one of yours, sent to cleanse the East End of all scowls. Will his death be an issue? Do not worry. My priorities have changed. Fergal was a zealous servant of mine, but like any servant, he had his limitations and is readily replaced if necessary. Okay. טוב, כמו שאתם רואים, נשאר לנו רק אופציה אחת. נשארה. זה להצטרף אליו. אז זאת אומרת שמי שעשה את המשחק רצה שאנחנו נצטרף אליו, אחרת לא היה עושה את זה ככה. אז כנראה שזה מה שאמור להיות. למרות החששות שלנו, אנחנו נצטרף אליו. I agree to join the club. This is good news. Good news indeed in these crucial times. Let's inform the assembly formally and proceed with your initiation. My initiation? Fear not. Nothing fancy nor dangerous.
It is just that we, the members of Ascalon, believe that tradition and custom are the backbone of this country. מה זאת אומרת טקס חניכה? אפשר לעשות לי זובור? My fellow members, dear friends, please gather and welcome this Ekon as one of our own. Is he worthy? Is his blood pure? חיים חבר'ה, חיים, קצת דם. In front of the most sacred blood. The blood of our beloved William Marshall, speak now. Will you serve and protect the crown as he did? Yes, I will. Then, young Ekon, it is time to testify with your blood. It is time to sign the Book of Allegiance. I know it's awfully gothic and a tad pedantic, but England's traditions are the backbone of our nation. תחתום חביבי. רגע, לא, בלי עורך דין, ככה. חתן בדם. Delightful. ראיתם, הוא מצץ את הדם. Welcome to the Ascalon Club, Dr. Reed. Take your place among the bearers of the lance. One of us! One of us! Okay. I personally went patrolling last night in the West End, and I spotted at least 2 foreign Ekons. This is an outrage. We shall chase these intruders down. I was chased by a gigantic falcon 2 nights ago. I thought it was Fergal coming back, צריך but לדבר עליו, שיקבל משימה או משהו? barely רגע, spoke English. היה פה חדר שלא חקרנו. בבקשה. מפתח. לבייסמנט. קצת כסף. קוראים אותי למועדון, יודעים שככה אני ארקן אותה? מעניין. That went well, did it not? It is always useful to bolster the troops' morale, especially before a difficult battle. You have the makings of a general, my lord. I was, though very long ago. Well, not quite a general, but a proud defender of the crown. So why did you really want to meet me? Straight to the point again, young Ekon. All right, let's talk, you and I, Lance Sparrow. I'm listening, my lord. According to my spies, you have worked with Dr. Edgar Swansea on the epidemic, and your findings were quite alarming. Do you know Edgar Swansea? Not personally, but I've been told he has some sort of immortal fetish and is a good friend of yours. Does it bother you that I consider him my good friend? As long as you reveal nothing of the club's inner workings.
Why should I forbid you engaging in conversation with the good Dr. Swansea? בדיוק, מה אכפת לך שנדבר עם דוקטור You were סוואנסי? spying on me. Not personally. I rarely leave this building. But once he found you, Fergal kept me informed. Until you put an end to his mission. Who was Fergal? I don't see him sipping tea with the others in the club. Fergal Bancher was my squire of עכשיו sorts. הבוס. אנחנו מקבלים Even before אינפורמציה becoming ממנו that ומשימות והוא יגיד magnificent לנו beast, he מה... was a brute. He served me well אולי for בסוף. decades. No, I mean, what was he? He was clearly no ordinary vampire. No, he was a Volcod, all muscles and instinct. Quite the rare breed, ferociously territorial. Mortals often mistake them for werewolves. You do know I killed him. Yes. Will you bear ill will towards me for his death? Of course not. Your victory was quite impressive and courageous. You earned my respect. זה... נגלות לו? כן, נגלה לו. Yes, I'm convinced the recent invasion of frenzied scowls in London is directly linked to the epidemic. This is not the Spanish flu, but something else. I would be glad to hear more of your discoveries, Dr. Reed, but for now, my main concern is the security of London's inhabitants, both mortal and immortal. What do you mean? Alarmed by the epidemic, the Guard of Prewen has started a war against us British vampires. To appease the situation, we must eradicate the scowls. צריכים להרוג את כל הסקארס. אוקיי, סקארס are malevolent, some scars are peaceful, scars are victims. I have met peaceful and wise scowls. To exterminate them means we are no better than vampire hunters. Scowls are hideous, shameful creatures that give all Ekon a bad name. So, what do you want me to do? I want you to investigate the city thoroughly. I have reason to fear there are cases of contagion in this part of town. Our absolute priority is to find and cleanse them. And how would you like me to proceed? By all means necessary, Dr. Reed. You are now a member of the Ascalon Club and you have carte blanche. Interrogate the locals, follow all the leads you find, and get results. Oh. How is your investigation going, Dr. Reed? Time is our enemy. I have a few questions for your lordship. All right, but be quick. שודרגנו? אני חושב ששודרגנו. You made me swear on the blood of William Marshall during my initiation ceremony. Why was that? William Marshall was the most glorious knight who ever lived. He served 5 kings and was a living example of probity for all. Oh. And he was my maker. הופה. William Marshall was a vampire. Is this some sort of joke? Wait. Could he be my maker? That would be joyful news, for it would mean he still walks among us. But alas, the great knight has left this world for good. Why is his blood so sacred to the Ascalon Club? He was simply the greatest defender of the realm we have ever known. I fought by his side at the Battle of Preston, and he made me his progeny following the fight. What can you tell me about the Great Hunt? It's a major concern, and I'm convinced we'll only get a satisfactory conclusion by putting an end to the epidemic. I have already met Geoffrey McCullum. I am certain he will persist until he has killed every last vampire. The Guard's current successful recruitment campaign is driven by the ravenous behavior of the Scowls. I see. So without the epidemic creating scowls, the Guard could not convince anybody of our presence. Exactly.
Once we have put the epidemic behind us, we need only wait until the guard grows old and weak. Time will once again become our ally. What about the risk of a full-scale attack here? Jeffrey McCullum is a daring leader. That is exactly why so many of our number have left the country until things improve. But not me. I founded this club. I'll die defending it. True. May I ask you about the mortal who attended my initiation? Mr. Aloysius Dawson. A member of the club does not normally ask questions about other members. We trust each other mutually. Oh. So he really is a member then? Indeed. Only the most eminent members are allowed to attend such ceremonies. Even if I admit some of us fled during the first hours of the Great Hunt. But Mr. Dawson is mortal. Are you not afraid he might reveal who you are? Especially to your enemies. Aloysius Dawson is a man of his word, as are all of us. This is the Ascalon Club, Dr. Reed. We do not grant access to the unworthy. Okay. Goodbye, Lord Redgrave. Godspeed, Dr. Reed. We are counting on you. Okay. לשאול את כל המקומיים על אפשרויות להדבקה. אפשר יש פה עוד. Good evening, Dr. Reed. How does it feel to be this evening's centerpiece? Figuratively. מי הוא? הנה אלויסוס. אלויסוס. אוקיי. אוקיי. רמז אחד. לא, שני רמזים משלה. אוקיי, הוא שולט פה במרכז. אלויסוס. אלויסוס. אוקיי. Easy, perfectly fine, I don't like it. It's quite unsettling. As a doctor, I am more used to being the observer than the subject observed. Do not be alarmed. The Ascalon Club has a tried and tested policy for choosing its initiates. May I ask who you are, sir? Why would you be interested? Well, as you seem to be the only man in the room with a beating heart, you draw quite a bit of attention yourself. Ah, vampire senses never cease to fascinate me. They dwarf those of mere mortals. I am Aloysius Dawson, by the way. Okay. לחקור אותו. Are you not afraid? You are surrounded by vampires. Sir, it's for that very reason that I joined the club in the first place. Okay. Is not the nature of this club a secret shared by only a privileged few? My dear Dr. Reed, I have spent years and a fortune precisely to gather that kind of information. So you asked for membership? I have been a member of many clubs in many countries. But I must admit, this one is my favorite. אלויסיס. הרגע הוא סיפר שהוא קלאב ממבר, אז אנחנו שאל אותו עכשיו אם הוא קלאב ממבר. Are you a member of the club? Yes, I am. And I have been for many years. And will be until the day I die. What can you tell me about it? It's not really my place to give you such information. I am merely a mortal member, and a dying one at that. Are you sick? Personally, I consider my advancing years are a sickness in itself. My body is slowly abandoning me, Dr. Reed. What can you tell me about Lord Redgrave? I would not dare speak of our chairman without his consent. Mr. Dawson? Of Dawson and Dawson?
the wealthiest man in England. It is a pleasure to meet such a prominent figure of London. A withering London figurehead, to be precise. Are you sick, Mr. Dawson? I am a doctor, you know. My case is beyond the scope of traditional medicine. I have spent fortunes on the world's most competent doctors to arrive at that diagnostic conclusion. I'm sorry to hear that, sir. Should I suppose that you're here in search of some form of immortality? Absolutely not. I'm here to implement my plan to save the city I was born in. Okay. To cast out the ghastly evil that has us all on our knees. בטוח. Okay. What do you know about the Guard of Prewan? I should not say this, but I admire their commitment. This is what the nation needs right now. But they are our enemies. They are not mine, Dr. Reed. Would you help them? No. There is a time for such methods. But brute force will not be enough to fight this plague. We have to think differently. אז אמרנו 6, אז הוא לא בשבילנו, אנחנו עכשיו רמה 4. נכון? כן. זה שאנחנו רמה 4 זה פותח הרבה אפשרויות. נתקדם. זאת רמה 4, אפשר לאכול אותה, בכלל רמה 3. הוא רמה 4, every. קודם כל את החבר'ה פה. דיגבי יש עוד סוד, זאתי עוד יש לה סוד, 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 סוד. כולם עם סודות. מה איתו? צריך למצוא אותו קודם. אותו אפשר לאכול. טרודני. איקבוד. איקבוד ורודני. אתם הבאים בתור. מה איתכם? גם את ביאטריס גוסוויק. ואת סטריקלנד. אהלן מיכאל. מיכאל, תן לעצמך מוד. דוקטורים האלה עכשיו אפשר לסגור איתם עניין גם. יש לו עוד סוד. רמה 5. אוקיי, דוקטורים, ואתה אפשר לחסל. מעניין. מה איתו? סודות, סודות, סודות. מערית לואיס אפשר לחסל. רמה 5. בסדר, מיכאל, באת בדיוק בזמן שאנחנו גם עלינו רמה. גם הצטרפנו למועדון האשקלון. אשקלון. אכן, לא הייתי בלייב מזה זמן מה. אבל הנה אני פה שוב. What is the situation like in this part of town? I am sure Lord Redgrave will enlighten you more effectively than I. Money cannot solve every problem. מה איתך מיכאל? This mysterious epidemic is going to require more than money can buy. You're right. Money is nothing unless one has the will to wield it. I have a plan. A radical one that will save all that is essential in London. What is your plan? Quarantine and barricades are futile. What we need is a wall. A formidable, unscalable wall to isolate the deserving from the infected masses. But that would segregate the rich from the poor, would it not? It would be unjust. Our only course of action must be to save England. And to save England, we have to make sacrifices. Are you not mistaking sacrifice for summary execution? Why do you care? Are you not a vampire? Removed from all mortal concerns? Decisiveness is what the city needs. And it needs it now. I'm sure you have more important things to do than talking with an old man like myself.
לא רוצה לדבר איתנו יותר. יש לנו מפתח לקומה התחתונה. בואו נראה. איפה מתחבאת הדלת? זה כבר טוב. אני לא רואה פה אבל הפתעות. שמה מצאנו מפתח לפה אם אין פה כלום? איזה קטע. מה מצאנו? Use of blood. אוקיי. נקודות. זה הכל. חייך. כל זה רק בשביל זה. סקין... הנה משהו. סקין אדיר בפורטנייט נתנו לו? איזה סקין? בסוף זה הסקנה קלאוד. אוקיי, עוד קצת נקודות. אוקיי. נראה לי שמספיק לנו. רוצה לדבר? Welcome to the Ascalon Club, then Dr. Reed. לא רוצה לדבר, לא צריך. סקול טרופר. לא. לא מכיר. אבל זה נשמע נדיר. אוקיי. I think Lord Redgrave just suggested I was sired by an ancient vampire. Women's right to vote is only the first step. Support the equality between men and women. אז יש לנו פה את הבת של ליידי אשברי. בוא נדבר איתה רגע. בואי, לאן? Good evening, Miss Ashbury. And good evening to you, Dr. Reed. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual recently? A few days ago, I spotted a strange house while campaigning for women's suffrage. Awful smell. No answer when I knocked. Where is it? It's the Mullaneys, a nice family who live in a big house near the park in the eastern part of this neighborhood. סודות, 5,000 נקודות. סקין השלד. בטח שאני מכיר. Goodbye, Charlotte. Give my best regards to your mother when you see her. She's been quite busy these last few nights. I suspect you may see her before me. כנראה שאני ראיתי משהו לפנייך. אוקיי, מה קיבלנו? יש לנו כאן, יש לי first dose of infection. יש לנו כאן, אוקיי. אלה הסיפורים הבאים שלנו במשימות. אבל
אבל כדאי לנו לשדרג קודם לפי דעתי. דוקטור סוונזי רוצה לדבר איתנו. לייב נתקע מאז שהתחלת לצפות. בוא נראה. אין דרופים של פריימים. מעניין. בוא נבדוק. שמירה במאגר נתונים זמני. מוזר. נראה. תוריד איכות פשוט, מיכאל, נראה לי שזה יעבוד לך. אצלי הכל תקין. אוקיי, בואו ניכנס חזרה. בואו נלך לדבר עם סוונזי, שזה אנחנו צריכים ללכת איסט, עד שנחזור לבית החולים. Good evening, Dr. Reed. Good evening. A great night, what? נכון. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual? Not really. Wait, now that you mention it, I don't see the McPhersons in my favorite restaurants. They love delicate meals too. Thank you. It may be nothing, but I'll investigate anyway. Where do they live? They have a house in the southern part of the district, somewhere north of the railway bridge. There is a courtyard, if I remember rightly. Goodbye, Mr. Russell. I'm sure you'll take care of yourself. לא. זה שבאתי לפה. הופ, הנה מישהו. זה הבחור. Good evening, old chap. Are you all right? I won't lie to you, Johnny. I'm not a well man. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Can you help me? Infection is everywhere these days. But if you ever go to the park near that swanky house belonging to the Mullaneys... Yes? What about the Mullaneys? What about their house? Not enough noise for a big family with children. Not enough movement. Closed doors. What is going on in there? פתחנו לו שאלה. Clarence, why have you distributed leaflets about vampires all across the West End? I have to warn everybody about them. They've killed thousands of people already, unnoticed thanks to the epidemic. We are all in danger here. Vampires in London? Come on, Clarence. Who's going to believe that? I'm not mad, Jonathan. You have to believe me.
I know they are real. They're all around us, even as we speak. גאון, אתה גאון. ברור שיש ערפדים מסביבנו, אתה לא רואה, תסתכל לי בעיניים. איזה רמה אתה? 3. חבל שאני לא יודע לך הכל, הייתי אוכל אותך עכשיו. אוקיי. Clarence, you've always been a reliable and a good friend to me. If you say you saw a vampire, then I believe you. Thank you, Johnny. Thank you for your trust. You don't know what that means to me. It's all right. But if you want my help, you have to explain exactly what happened. שלום, שלום, אלון לציוני, בטח שאני זוכר אותך. I saw an officer drink the תעמוד, blood of a soldier. שאני לא אזכור אותך. I saw its teeth, saw it bite. It was a vampire, Johnny, and they're here too. הופה. עוד רמז אחד, חביבי. אני אוכל אותך. אוקיי. מול ו... אוקיי. מה גילית על... Tell me what you have discovered about vampires, Clarence. They've always been here. And if you search for long enough, you realize others know about these devils too. I'm not alone. What do you mean you're not alone? Who have you met? The Guard of Prewin, the Brotherhood of St. Paul's Stole, Ichabod Throgmorton. Those names always pop up when you dig deep enough. Have you spoken with any of them? No. With the quarantine, it's almost impossible to leave the West End. But as a doctor, maybe you could, Johnny. Are you asking me to help you prove the existence of vampires, Clarence? Yes, Johnny. Please, gather all the information you can find about vampires and bring it to me. You're the only friend I have left. I need you. מסיבה? משימה עכשיו? כן, נתן להם משימה. אוקיי. Have you shared your research with anybody else? No. But I've published my leaflets all across the city, hoping that someday someone will realize I'm printing the truth. כל הכבוד, אלון, סיימת את כל הוומפיר? אז לא לגלות לי את הסוף. לא לעשות לי ספוילר. אני באמצע נראה לי. פרק 4 הרגע התחיל. Clarence, tell me about the vampire you saw in France. I was enjoying my leave in Rouen. I left the bar. Okay. Took a shortcut back to the barracks. I saw it in a back alley. An officer in a stained uniform biting into a soldier's neck. Did you ever see that officer again? No. He wore the uniform of the Royal Warwickshire Regiment. I did some research but found no trace of him. He probably stole it from a previous victim. But you were drunk, weren't you? Are you sure these two men were not just kissing? Please don't insult me, Johnny. אני לא יודע, I לא hid, כמה and I פרקים saw יש. him leave. הרגע התחיל פרק 4 And I saw the פה. body. אני מניח שיש הרבה. I've seen the צופים? same כמה marks here צופים in יש? London since I've returned. פה עכשיו בשידור 5. עוד סוד אחד קטן לגביו. You need some rest, Clarence. You should try to sleep. אוקיי, קלרנס, תודה. עוד קצת אקספי, זה תמיד טוב. בוא נרוץ לסוע על זה עכשיו. הגיע הזמן. מספיק. אוקיי. סטטקו, לדרך, גינה. קדימה. אני מדבר איתו. חמור מאוד מה שהולך. מה זה שם? כל הזמן הסחות דעת. הופ הופ.
או, תראו. So watch yourselves! This one! Filthy piece of shit! סקנים. לא ראו את זה בה. ותיקים שלהם. כאן יש מעבר אם אני זוכר נכון. נכון? לפני הרבה זמן? מה, בשבוע שלא שיחקתי אתה כבר סיימת את המשחק לא, אל תספר לי את הסוף, מה פתאום? אני יודע, בסוף כולם מתים. ואל תגלה. מי מדבר פה? שמעת מישהו מדבר. דוקטור, איפה אתה? Good evening, Dr. Tibbets. Dr. Reed, any good news to share? בוא נראה. אתה רמה 2. עדיין יש לי איזה סוד לא ברור עליך. או שלא, בוא נראה. 2 סודות. סיימת כבר ביוני? וואו, טוב, אז לא לגלות. Goodbye, Dr. Tibbets. דוקטור טיפץ, למה עוד יש לו סודות? זוז. מה איתך? Good evening, Nurse Brannigan. Good evening, Doctor. מה יש סודות? אוקיי, לא אין סודות. אבל היא רמה 5 משום מה. טוב. Goodbye, nurse. Call me if you need assistance. לא, אל תתקשרי אליי. איפה דוקטור סוונזי? יטריס, גוזוויק, אפשר לאכול אותה לפי דתי, אבל מי זה? הנה אותך נאכל, קדימה, בוא נראה. Good evening, Dr. Ackroyd. If you say so. הוא עצוב. בריא. יודעים עליך הכל. 4,000 נקודות. אוקיי, חבר'ה. יש לך סודות? אין לך סודות. אוקיי. Thank you for your time. We'll talk לא, later. מה פתאום? בואי. Good evening, Dr. Ackroyd. If you say so. כן. I say so. שים לב חביבי דוקטור וייברלי. אתה עכשיו הולך להתערף. בואו ניגל אותו מסובב קדימה. בדיוק.
patients. So many of them. Will Strickland be up to the task? I wonder. זה הטעים. חיים, קצת דם. זה בהחלט טוב. 30,000 XP. וואו, איזה שדרוג שאנחנו נעשה פה תכף. אוקיי. עוד דוקטור. היה פה עוד דוקטור שאפשר לאכול. איפה הם? איפה הוא נעלם? סוואנזי? סוואנזי צריך לדבר איתה, בוא נדבר איתו. היי סוואנזי! איפה הוא? למעלה. איפה הוא? אין פה משטרה, זה מה שטוב במשחק הזה. בואי נה סוואנזי. Hello, Jonathan. Hello. How are things on the West End front? Complicated, my friend. The rich and powerful feel threatened by the disease and have asked me to put an end to it. Yes. It is odd how resolving a crisis suddenly increases in urgency when it affects those who matter. מה אני אעשה איתך, דוקטור סוואנזי? Do you know Aloysius Dawson, the famous tycoon, is well versed in vampire and occult knowledge? No, I did not. But that is no surprise. For half a century, it has been quite the trend for English nobility to join secret societies and occult circles. Okay. Did he contact the Brotherhood of St. Paul? Try to join your group? It would not surprise me, but I am certain he's never been a member. But Aloysius Dawson is only a rich merchant. Yes, richer than Croesus. Wealth is more respected than title these days, even in England. No, טוב שי. It looks like the epidemic is spreading to the western districts of London. I am trying to locate the source of the infection. It won't be an easy task, my friend. This disease is highly contagious. Since this epidemic is evidently linked to the vampire curse, we must find the original carrier to understand where it comes from. I admire your logic, Jonathan, but be careful. Rationality, when it comes to your kind, is not always a reliable lens. סוואנזי, אתה לא עוזר לנו, Do you not think epidemiology could be helpful in this matter? To retrace the origin of infection through time and topology. If anyone can perform such a miracle, it will be you, Dr. Reed. ממש עזרת. Does the Brotherhood of St. Paul know anything about the Ascalon Club? Well, I'm afraid that's unlikely. Ascalon is a sensitive topic, and whatever material the Brotherhood has, I may not have access to. Who could answer me then? Usher Talltree, our current primate. Maybe the only one able to answer you. Talltree? He's a discreet man who lives in the West End. Oh, אני הייתי בווסט אנד. עכשיו אני חוזר לשם. Thank you for your time, Edgar. תודה, אדגר. כמו תמיד היה נהדר לשוחח איתך. מאוד מעורר. יש פה משהו? טוב. איפה הדוקטור השני? יש פה עוד דוקטור אחד שאפשר לאכול אותו. נשוך אותו. רגע, נראה. הדוקטור הזה. סטריקלנד. וגם אותה אפשר לנשוך בעצם ביאטריס. אוקיי, אז יש לנו פה עוד שני חבר'ה לך שאפשר לנשוך. נהדר.
ביאטריס וסטריקלנד. בואו נמצא אותם. אוקיי. ביאטריס. רק יש גנגוס, לא? הנה סטריקלנד. הנה פה. הנה. הופה. דוקטור סטריקלנד. מה שלומך? Good evening, Dr. Reed. הוא מבאוס כזה. יש לך עוד חידות עליך? 4,000 XP. אתה נראה טעים. הכל פתוח. נהדר. שים לב. I could have saved Mr. Fiddick if I had more time. I could have shown you all. יש לי דם על השפתיים. דם על הבגדים. דם. גסוויק! איפה היא? הנה. את עושה פה מותק הבן שלך. כבר מזמן לא פה. Good evening, Doctor. How is my son doing? אוקיי, בוא נראה מה מצבנו איתה. גילינו את כל הסודות. יש לה משהו נעול? לא. בריאה, קדימה. I die before my son. I die before my son. No. He needs me so much. So much. את לא מתת לפני הבן שלך, אני אכלתי אותו לפני 3 שבועות. חיים חבר'ה. צדם, תמיד. מונע צרבת אחרי שנושכים בני אדם. תראו את העיניים שלי, כמה הן אדומות. וואו, תסתכלו באור. וואו, תראו את העיניים. וואו. אוקיי. 38,000 XP. יש פה עוד מישהו שאנחנו יכולים לאכול? לא, עכשיו, יאללה, בואו נעלה למעלה.
שדרוג אנחנו נביא עכשיו רגע. שכחנו. דוקטורים. אין להם פה דברים מעולים. רגע. יפה. 100 שילינג, זה הכל. הופ, מצאנו משהו. מצאנו שדרוגון. Surgical knife. מה זה עושה? ספק דם, 2.5 נקודות, זה הכל, שמה בכלל לטרוח. זה רמה סגול, וואה. טוב. יש עוד משהו נעול? It's locked, all right. טוב, נפתח שזה לא מצאנו, נעשה. דסיט. לא הדליק אותי הדסיט להגיד לכם את האמת. אוקיי, הנה החדר שלנו. אוקיי, שדרוגים. אוקיי, זה חשוב מאוד. כמה הוא עולה? 3,000. זה מוסיף דמג', לא הרבה. זה ריקאברי. זה מכפיל. גם עולה 3,000. זה מגדיל את הדמג', 720, 6,000. מוסיף סטן ונותן לנו דם, אז כדאי גם וגם. אבל צריך קודם פה 2,000 נקודות. זה 3,000. זה או זה. איי. טוב, בסדר, גם זה חשוב. אפשר להחזיר את זה? ספיר. כן, נכנסתי על לראות חבר'ה משחקים דסיט וכל הזמן אנשים צועקים שם, זה רייצ'ל. אוקיי, בוא נראה באולטימט. מה יש לנו באולטימט? יש לנו את זה. זה עולה 3,000. נגדיל את לעשות כזה דבר קודם כל. 1,500. יפה, נגדיל לנו את ה-health. עוד 1,500. אוקיי. שמור עלינו חיים הרבה זמן. יפה. זה חשוב. הלאה. Next. נשיכה לא שימושי כל כך, כי צריך להפעיל סטן.
זה הבראה עצמית. 200, 250, כדאי. אז ניתן. לא, זה לא כדאי. 24,000, כדאי להשתמש לאולטימייט. עם הטקטיקל. קפיצות חכמות. להיות רוי בנו נראה. הגנה. מה אפשר לעשות בהגנה? ב-1300. לחטוף 2 מכות. יאללה. מה זה? מחסם דם. 5 שניות. 50 דמג'. אוקיי. זה עושה גם דמג'. ב-2000. מה עם זה? לא עולה כלום. זה עולה דם. שניות. ואז 8 שניות. ואז 10 שניות. שעה דיסקורד. נבדוק איזה משחק? דטרויט? ככה קוראים למשחק? דטרויט? אני אבדוק. זה עושה 200 דמג' מתפוצץ בסוף, 150, 200 דמג'. אוקיי, אז זה הגנה שמתפוצצת גם. זה לא רע. נראה לי שזה עדיף. הגנה שמתפוצצת. זה מה? קאברי 99 500 שדו מערבולת שמפוצצת את האויב. נשקים מדהימים. כל עניין להכיל את הספיגה של האדם למקסימום. שוב. אוקיי. מקס בזה. עכשיו השאלה... למה? כדאי. זהו זה. יש לנו כבר את זה. אני יכולה 1, 2, 3. 1. 2. וואי וואי,
וואי, וואי, וואי, מה שזה יעשה להם. רייד 5, אולטימט. אוקיי. ולא עולה כלום. נשאר לנו 1450. 1405. חסר לי נקודות. אוקיי. 500 נקודות, כבר לא יעזור לנו כלום. יפה מאוד. לא, מה פתאום? יפה. אוקיי. הלכנו לישון, קמנו. פיפה הוקינס. מה קרה לפיפה הוקינס? אני אכלתי אותה, לא? Embraced. אוקיי. הוא חולה. קורה פה, אלה הבריאו. אותם אני אכלתי. ליבי עדיין חולה, אותו לא מצאנו, הוא עדיין חולה. טוב שלא מת. קורה פה, הבריאו. אכלתי אותה, מי זה? טובייס. האזור הזה יציב. גילינו אנשים שעוד לא גילינו בכלל. וואי וואי וואי. אוקיי, טוב, לא כזה נורא. 78%, 48%. רק אזור הבית חולים. מצב הוסטייל, צריך להילחם פה הרבה. רק יש צ'דנה. ברמה 4, אולי עכשיו אפשר סוף סוף לדעת. אפשר להרוג את כולם? לא, אי אפשר להרוג מי ש... אי אפשר למשוך את מישהו לא ברמה שלנו. אני עכשיו רמה 35 עם יכולת היפנות ברמה 4. אז רק מי שמתחת לרמה 4 אני יכול להפנט אותו. מה שלא משאיר לנו הרבה ברירות. איפה אדון צ'דנה? בוא נראה שנייה, הוא פה. אדון צ'דנה. זה הבחור שכל הזמן... לא, הוא לא כאן בצד שני. רגע. כל הזמן עושה עניינים. פה. עכשיו אנחנו צריכים למצוא מקום להציץ עליו. הוא גם עייף. רגע, בואו נראה אם אפשר לרפא אותו. Good evening, Dr. Reed. Good evening. Such a pleasure to see you again. Do you need medical attention? Well, the proximity of the dead is not the most healthy company. Even if the quiet can be appreciated. לא, כרגע אין תוכניות לשרת דיסקורד. Don't take too many risks with your health, Mr. Chidana. None of us are immune to this disease, and that is a good thing. Death and disease is a constant reminder of our mortality. But you have my thanks, Dr. Reed. Please show me what you have to sell. Of course. It's just trinkets and curios, really. But I'm sure they can be useful. כל מיני חרטוטים, חבל על הכסף. אוקיי. אפשר להתחבא.
נו, נקש. הנה הוא בא. נו, נקש. נקש. איפה לעמוד? קלט אותי? איפה אני יכול לעמוד כדי לרגל אחריו? אולי גלים אדומים כאלה במקום שבו אמורים לעמוד. רקש, קדימה. גז נעול, מפתח ברור שהוא אצלו. זה אחרון ואנחנו אוכלים אותו. קדימה רקש, קדימה. לעשות את זה. שזה גנוב לו. מה יהיה? פה בטח. איזה מתח. כנס. כנס רקש, כנס. הנה הוא בא. הנה הוא בא.
פה נברח? אוי, לא באמת. נו, רק יש קדימה, תגמור את הסיגריה, כנס, כנס. הנה. הבא. מבקש. יכול להיות מיכל, יכול להיות שאני באמת אעשה עוד משחק, אבל שזה צריך למצוא עוד משחק. בינתיים עוד לא מצאתי עוד משחק שמספיק מעניין אותי בשביל לעשות לו סדרה. הנה הוא בא רקש. רקש. פתח את הדלת. כמה יצא? טוב. אבוד נראה לי. טוב. חסר טעם. אנחנו חוזרים על עצמנו. יש לנו כאן פה משפחה ופה משפחה. first ו-second. אנחנו לא יודעים מי ה-first ומי ה-second. צריך להגיע לשניהם. ומה מצבנו מבחינת תרופות? לא בדקנו רגע. בוא נראה. הוא מבריא. יש לנו קולד ופטיג. פטיג. שני פטיג, אחד קולד. שני פטיג, אחד קולד. קולד, הדק, פטיג אחד. צריך לייצר עוד פטיגים.
דלת רק יש. אבל אז זה צריך לעמוד כדי להבין מה הוא עושה. Good evening, Dr. Reed. Such a pleasure to see you again. לא גילה לו כלום. Goodbye. הנה הוא בא. את המקום האדום של איפה לעמוד לידו. מה שיש בכל הפעמים האחרות. מה קורה כאן? פה, מלמעלה, מהחלון, מאיפה? תקוע, הוא לא נכנס. הוא להיכנס פה לתוך החדר הזה. יש פה באג. טוב, הבנתי. הפעם הבאה. אוקיי. מה השעה? אוקיי, נגמר הזמן. לא, יש לנו עוד 10 דקות. אוקיי, יש לנו פה 2 חקירות. אז בואו נלך אליהם. קדימה, צפון. מערב.
מישהו. מה זה? Are you deaf? Stupid beast! וואה. 3 מכות ומתים. איפה התיק שלו? Elizabeth doesn't seem to be at home. I'll come back later. נחמד הווסטרנד הזה. אוקיי. סיבוב דרך השכונה. ימינה וימינה. דוסון. העלים של הכל פגשנו אותו גם באסקלון כאן. Women of all countries unite! That building is under quarantine. Could this be what I'm looking for? Okay, no problem. עכשיו, פעם קודמת נלחמתי בהם שעה בשלושת אלה. עד אחת. איזה רעש הזה. איפה היא? כאילו היא פה. לנקות? מה זאת אומרת לנקות? גלגל.
מפלג. Could it be a new stage in the disease's evolution? זהו? הוא מת. אוקיי, חכה שדרוג זה טוב. דרלינג. Doris Fletcher. So the husband had an affair with Doris Fletcher. עוד יש פה. שילינגים. לשדרוג. יש פה עוד משהו? דלת. מעולה. אוקיי. הפינה הבאה פה צריך להגיע מכאן. It could be someone you know. Even someone you
vampire hunters sniffing around here. I need to find out what they're after. Die! Watch out! It's fast! This one's mine! Come on, leave space. This is despicable. I have this thirst for blood. This is despicable. I can't believe I'm doing this. This woman's body has multiple lacerations. They're deep, too. Whoever did this was driven by rage. Mm-hmm. So... Ooh. לייב, אני צריך מזלג. בתים של עשירים. מה שמוצאים לגאות זה גריז. He had his tongue removed and his eyes gouged out. What? He was a victim of brutal torture. What is this language? Hello. Adblocker. Where are you from? Tell us in the chat. קורה פה. ואז?
אוקיי, חזרה חברים. אוקיי. אוקיי. יפה. לייגלן, דוריס פלצ'ר. יש להם פה פוסטרים של דוריס פלצ'ר. זהו. אתם שמעתם על הסכסוך של ה-BFF, של הרדאר ורחום וקיסר? שמעתם? תכתבו לי בצ'אט אם שמעתם על הסכסוך הזה. גופה. This one's neck is broken. He was young. Probably the son. למצוא את הסורס של האינפקציה. אז איפה? אוקיי, מי אתה חבוב? וואו! מפחידה. You thought I was dead too, didn't you? No, I was just pretending. Doris told me I could have been a great actress. You killed your family. They mocked my talent. שמי גברת, אני ערפד, רמה 35, זה לא צחוק. Letter from the lecture acting school. דיר אלסה. התקבלה? Fletcher. Let's spend a week at my school. So, this girl took lessons at the famous Doris... אוקיי, דוריס פלצ'ר תיאטר. אני יודע איפה, ראינו אותו בו. אוקיי. המשך הסיפור, פרק 4. Fletcher Acting School. אוקיי. יש פה עוד משהו? בורג. כמובן. טוב. אז בואו נראה. הגלוקה. הלך. לפי הכתיבה הוא פולני או משהו כזה. או צ'כי. מעניין איזה שפה הוא השתמש, לא מעניין איזה שפה אנחנו השתמשנו, אנחנו יודעים באיזה שפה השתמשנו. בוא נראה. איפה הבית הקרוב?
ההיידאוט שלנו פה לא רחוק. אני אומר נצא, נלך להיידאוט שלנו, ואז בפרק הבא נלך לדוריס פלצ'ר, ולדבר עם ליידי אשברי. לגמרי, כן. אוקיי. אז בואו נלך לשם זריז. Doris Fletcher seems to be the missing link here. It can't just be a coincidence. I should go to her acting school. ברור. אוקיי. מזרחה. Run! Stand. הנה הבית שלנו, נכון? אני זוכר נכון? זוכר נכון. מצאנו משהו? או, אדגר. עוד לטר. 1908 מאברי. Good evening. איפה החדר שלי? אני רוצה לשדרג רגע את החדר שלי. נו? כן, זה החדר שלי. זה שודרג או לא משודרג? זה שודרג לא כאן. נו, מה? עוד 4? נו, באמת. damage, 10% או סטן 5. סטן improve firepower ו5 סטן ומגזין של 3. יפה. מה אני סוחב ביד? מה זה? אפשר לשדרג? כן. כן, 5. יפה, מה זה? בזבזנו חבל. זהו? כן, 749, מגזין 2. זה פחות מגזין 3 אבל. $624 גם טוב. כדורים. יפה. אוקיי. אוקיי, חברים, בואו נראה. אז ככה, אנחנו עכשיו נעשה, אנחנו בחדר שלנו, אז בעצם הכל נשמע. נהדר. פה היום. אוקיי. אז היו לנו פה היום הרבה חבר'ה. תודה לסטרים אלמנטס שדואגים לנו לכל האפקטים. ללידור מזרחי שבא פעם ראשונה. ברוך הבא. שלב קם. היובל שעבר אצלנו והלך לשחק בפורטנייט.
מיכאל בלינוב שישב פה לפי דעתי כמעט כל הלייב, כן. כל הכבוד מיכאל. לכל מי שנשכנו, לכל מי שלא נשכנו. לאלון ציוני, שאנחנו זוכרים אותו כמובן. מי עוד היה לנו פה? זהו. נכון? היה לנו מישהו? כן, עד בלוקה מפולין, או צ'כיה, או מאיפה שהוא הגיע. שאל מה זו השפה המוזרה הזאת שלנו. אז כן. חיים חבר'ה, תשתו קצת דם לפני השנה, זה בריא לסינוסים. אל תשכחו לנשוך רק מי שמגיע לו. ואנחנו נתראה בפרק הבא. כן, לגמרי. ביי לכולם. עוד שלב, נדבר על זה בפעם הבאה.